מוזיקה זאת ההישרדות שלי. מזה, זה מה שהציל אותי עכשיו, בשנים האלה, בשנים, בשנה האחרונה. המוזיקה. כן, זה מה שהציל אותי בשנה האחרונה, שזה הדבר הכי טרי לי עכשיו, ש... זאת אומרת, זה מוכר לי מהעבר. נכון. זה מוכר לי מהעבר, כי תמיד היית במוזיקה. תראה, באתי מאופקים, עליתי לארץ, המצב לא היה... ההורים היו בקשיים, גם כלכליים וגם בריאותיים, וזה זה, זה, זה לא היה קל. כן. גדול באופקים, שכונה לא ממש רמת אביב ג' ובשנות ה-50 זה היה קשה, זה לא היה קל, וגם בתקופה האחרונה עברתי תקופה לא קלה. והמוזיקה הזאת שהחזירה אותי, והמוזיקה הזאת שנתנה לי את ה... כוח להמשיך. אנרגיה. יותר מזה, חבל הצלה, חבל גלגל הצלה. הצלה.